טוב, כרגע אנחנו משחקים פה בסימולטור נהיגה שנבנה במיוחד למשחק פורזה מוטורספורט 6. נמצאים כרגע במסלול המרוצים ברנדאנץ', כמובן שהוא לא בישראל. כרגע אני נוהג בטויוטה סופרה מקוללת למסלול. יאללה, נתחיל, ננסה לשבור את הזמן שלנו. מתחרים כרגע בלידרבורד על הזמן המהיר ביותר. אוטו נחמד. מה זה נחמד? נשאל עליה לי כזה. האוטו מקוי היה למסלול ככה שהוא לא חופר, פחות דריפטים, יותר נהיגת מסלול. אני לא מאיה הזמן המהיר שלי. יאללה, עכשיו אני יוצא להקפה החזקה שלי. קדימה, בא. אין ברור. יא חושי. רגע, כן. הורדתי הילוך מוקדם מדי. נראה לי גמרתי מנוע, איזה אחו בוכנה לשמשה. המטרה זה... סי אסי. לעשות זמן של 1.38. אולי לא היום, אולי זה יקרה עוד שנה. אבל פה ננסה. בוא'נה, איך כל הילוך האוטו מקבל זפטה. טוב, זה סופר לחולות, אמרה הסבא. אין את הכל עוד אין המצב הכי גבוה. שמת את הכל עוד אין המצב של איילקס. יש לה מעלה מקרה של 18 סנטים צד לכל צד. יש סרט חי ועולה ויש קננה מושתלת קננת. טוב, אתה יודע מה? בוא נעשה את הסרטון הזה, נראה אותו קצת יותר טוב.